תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אנחנו הולכים להכין קרמבו פס פטל, קרמבו בגרסה המודרנית. הבצק בצק פריך שקדים, ללא גלוטן, מתאים גם לחג הפסח וגם למימונה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, אתם כבר יודעים מה אתם צריכים לעשות, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נערבל 100 גרם חמאה רכה. נוסיף 50 גרם אבקת סוכר ונערבל לאיחוד. נוסיף חלמון, כוס וחצי קורנפלור וכוס אבקת שקדים. נערבל עד לקבלת קושים גדולים. נעביר את הבצק בין שני ניירות אפייה ונרדד לעובי של סנטימטר. נעביר למקפיא לרבע שעה ולאחר מכן נחתוך לפסים שווים. נעביר לתנור שחומם ל-180 מעלות לרבע שעה עד שמעט משכים. בסיר קטן נשים 70 מיל מחית פטל, אפשר גם לטחון לבד, ונוסיף למחית כוס סוכר. כשנוצרות בועות גדולות, נתחיל להקציף שני חלבונים במהירות בינונית. כשהתערובת מתחילה להסמיך מעט ולהיות שקפקפה, נגביר את המהירות של המיקסר ונשפוך את הסירופ לחלבונים בזרם דק. נקציף רבע שעה על מהירות בינונית עד לקבלת קצף קרמי, יציב ומבריק. נעביר לשקית זילוף עם צנטר כוכב משונן ונזלף בתנועות מעגליות. ושוב נצמיד את הצנטר לעוגיה ונזלף. וטאדאם! קרמבו פס פטל טעים! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטונים הבאים. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי יוש!